משה ברך אבותינו הקדושים ותורם ועם יצחק ויעקב. משה ואהרון יסב דוד ושלמה לעולמים שלנו בכל הקהילות הקדושות והתורנים וחכו בעלי הברכה השנתית של הפצת המעיינות תזכו לאריכות ימים. שפע ישועה ברכה ושמחה וכן יהי רצון ונאמר אמן. בוקר טוב לכן ובית ישראל היקרים ואהובים. השם עמכם גיבורי חיל. תזכו לשנים רבות, נעימות וטובות. השיעור הימי תתקפ"ב 982. חשיבות הנהגת עם ישראל בידי צדיקי אמת. מיום שנהיינו לעם לפני כ-3,300 שנה במצרים, ההנהגה של העם ניתנה ביד חכמים וצדיקי הדור. שנאמר לכם אספת את כל זקני ישראל. את זקני ישראל. זו ההנהגה שרויה לעם ישראל. כמו שאמרו במדרש, ויהי ביום השמיני יקרא משה לאהרון בניו וזקני ישראל. אמר רבי עקיבא, נמשו ישראל העוף. מהעוף הזה אינו פורח אל מלוא כנפיים, כך ישראל אין יכולים לעשות דבר חוץ מזקניהם. כלומר, גדולי הדור, גדולי התורה. וכך יהיה גם לעתיד לבוא שמסור הקדוש ברוך הוא הנהגה בחזרה לזקנים חכמי התורה. אז חפרה הלבנה בושה החמה כמלה אחת מהנציבות בהר ציון וירושלים ונגד זקנה וכבוד. וכן הוא אומר שעתיד לבוא ויהיה לך אדוני לאור עולם ואלוהיך לתפארתך. על אור זה התכוון בעלתניא שאמר שהאור המקיף כיום הוא בהלם גדול. עתיד לבוא יאיר בגילוי ולכן כיום לא ניכר את מלאכותו של השם בעולם. נראה לאנשים שבעולם כביכול מתנהל בלי הנהגה, בלי השגחה, כי לא כל אוטומט. לאיש שיש הרבה נביא יעשה, לכן לא נמנע מאנשים מגזל, ולא נמנע מכל מיני עוונות קשים, ובכלל, ואתה תמה על זה, אתה אומר איך יכול להיות? פשוט שחרור את המשנה, שמרת שכוחת, עתיד ייתן לי מחשבון לפני מלך מלכי המלכים בקדש ברוך הוא. לכן אין להרבה אנשים בעיה לשקר ולעקוץ ולעונות מפה ולקחת מפה ולשקר משם. ונוהגים בצורה מאוד מאוד בהמית וברוטלית. גם היו שקצת יודעים הלכה, עניינה הלכה יבש, אבל יראת שמיים הם והלאה. כל אדם צריך לדעת שהוא יצטרך לשלם על כל מה שעשה. כמו שאמר הפיית ויבואו ימי שילום. אתם יודעים שמפזרים צ'קים זה נוח, כי אז אפשר לקחת הרבה דברים בהקפה. אבל צריך לזכור שיבוא יום שהצ'קים יצטרכו כיסוי. לכן צריך לדעת כמו שללא תורה והנהגה של צדיקים, אז חס ושלום העם צועד בצורה עיוורת, מצב זה גרוע ביותר. לכן במצרים היחיד שיכל להתמודד מול פרעה, ראש הכופרי וראש המחשפים שבעולם, היה זה משה רבנו, שניגש אליו בביטחון גדול בהשם, ודיבר איתו באופן תקיף וברור. הכוח של צדיקי הדור זה הבטיחות והבהירות שלהם. הם חיים בעולם ברור ובעולם בטוח. מקום שלא משתמע לשתי פנים. וזה חלק מאוד חזק, מאוד. לא כן, אצל האחרים, הנושא הזה הוא בעצלתיים. בעצלתיים הוא בכובד. וכן מציין שלאחר מכת חושך, תורו התרגז על משה וצעק עליו, לך מעלי, אל תעזב עוד פניי, כי ביום עוד לך פניי תמות. בעצם אין פרעה בחורי אף. למחת שפרצה במכת בחורות בחצות לילה, פרעה עצמו התעורר בבהלה, התחיל לרוץ ברחובות, מארץ גושן, לחפש את משה. והיה קורא בקול גדול, משה, משה, איכן אתה? תענה לי בבקשה. איפה אבת האדם? איפה אבת חינם? למה אתה לא עונה לי? שלח כורזים בכל מצרים, משה, תבוא כבר, תעשה טובה, מה הכפיות טובה הזו? אכלתם כאן, שתיתם כאן, קיבלתם כאן הכל, תבוא, אנשים מתים כאן. בכל בית יש הרוגים, תרחם עלינו. אני לא מגיע, אתה אמרת לי, לא יבוא אליך. אמרת שתהרוג אותי אם תראו אותי שוב. אני רוצה לחיות. לא, לא, חס וחלילה, אני לא ארוג אותך. חס ושלום, אתה יודע, אני אוהב אותך. אני מבקש מכם אחרי שתצאו ממצרים.
חוצון, בקר, כל מה שתרצו, קחו הכל, רק תצאו מפה מהר. כמו שכתוב בפסוק, קומו צאו מתוחמי, גם אתם, גם בני ישראל, הולכו עבדו את אדוני כדברכם. יוצאים כן שבהתחלה פרעה צועק על משה שאולי זה לבוא פעם נוספת. כי ביום רותך פניי תמות, אבל בסוף, מי שסבל מזה רק פרעה בעצמו. אחר כך מכת בכורות, הוא השפיל את עצמו על כתגר שיצא להתחנן לפני משה שיצא עם כל עם ישראל במצרים. כיוון שבאותו לילה מתו הרבה מאוד מצרים, בכל בית 5-6 מתים. לכאורה דבר לא מובן. הרי בכל בית אמור להיות רק בכור אחד. מה שקרה בפועל, שמצירות הרשאיות האלו כלפי חוץ נראות מאוד צנועות, כמו הערבים. תפסו בחורים בצנעה ועוברים עבירות. בכל זה מעולם לא היו ילדים. בבלד שנולד מאותה עבירה הוא הבכור שלו. אבל אני יודע שיש לו 13 ילדים, מנורו 6 הרוגים. שואלת אשתך, ייתכן שמתו כל כך הרבה? כולם בחורים, שוודאי הלכתי מאחרים. ואלו הבחורים שלהם. בסופו של דבר הכל התגלה. ודבר זה קרם לצעקה גדולה במצרים, ידי אנשים שוקעים בעליהן. על מה שעשו בנוסף למתים הרבים שהם בכל בית. כלומר, יצא כאן שיהיה כאן גאולה גדולה כפולה. אז גם מצד שהתגלה הרשע של המצרים והמצריות, ומלבד זה גם, דבר נוסף, המכה עצמה. איזה חזק זה. וואו. אוי, איזה חזק זה. כאשר נזכה לגאולה שלמה, בקרוב, יחזור העולם לתיקונו. אחד מהדברים שיתוקנו, זה שתוחזר ההנהגה לצדיקים. היום אפשר לזלזל, אבל שיבוא משיח צדקנו, כבר כל העולם יקבל מבט חדש. רק לצדיקים ותלמידי חכמים נמסרה ההנהגה של עם ישראל, ורק להם יש את הכוח להאיר את נשמותיהם של עם ישראל וקרבם לתורה. בעת, עוד דבר שנזכה לימות המשיח, שנזכה ויהיו אורו של הקדש ברוך הוא, בגילוי. ואז כל יהודי יראה בעיניו את הנהגתו של הקדש ברוך הוא בעולם. הדבר נוסף, גם בזמן הגלות עלינו לדעת, שבסופו של דבר כל מעשה אדם עתידים להישמע. אחרי בשעה שיצר הרע מפתה את האדם לחטא, שיזכיר לעצמו את הידיעה הזאת, וזיתן לו כך להימנע מהחטא. למה שיבוא ימי שילום, ויום אחד יש דין וחשבון לכל מעשה. לכן אף פעם אדם לא ינסה להתחמק, אלא כל מה שיעשה קודש קודשים ולשם שמיים. ברוך ה' לעולם, אמן ואמן.